אחרי, וכך, כמו שאומרים, לא נגענו, כך זה נראה. שלום רפי. אוקיי, אנחנו עוברים אליך 10:55, רגע לפני הזקה העולה ויורדת שתימשך דקה וחצי. אכן כן, אנחנו בשוק הכרמל. אתה יודע, לפני שנה בדיוק הגיע לכאן ידידי ועמיתי גיא לרר כדי לבדוק את מצב המוכנות, איפה המקלט של שוק הכרמל שאמור לשרת אלפי אנשים שמסתובבים כאן כל יום, והוא מצא מקלט אטום לחלוטין. עכשיו, אני הבנתי שראש העירייה הגיע לכאן אחרי השידור הזה, הבטיח לטפל בזה, אז אנחנו נבדוק מה המצב של המקלט הזה. אנחנו נמצאים כאן עם אלי. שלום אלי. שלום וברכה. עוד כמה דקות האזעקה, נכון? כן. מה עושים באזעקה? צריך להתחפש מרחב מוגן. להתחפש מרחב מוגן. כן. איפה יש לנו מרחב מוגן, אבל הוא סגור. עדיין סגור? גם כמו שנה שעברה. עובדיה, מה קורה? אתה לחוץ לקראת האזעקה? אני לחוץ, אחי, מה? אני לחוץ כמו כל עם ישראל לחוץ, מה? אנחנו לא בני אדם מן העולם, שוק הכרמל זה עיר נדחת בכל העולם, אנחנו שייכים לפה, איפה המקלטים? אני לא יודע. יש, אבל זה סליחה אם אני... סליחה. טוב, אל תתלהב יותר מדי, אל תפגע בעוברים ובשבים. כאילו הזקה, אוקיי, הזעקה מתחילה, קחו אותי לשם. עובדיה, אלי, אוקיי, אנחנו בעקבות עובדיה ואלי אל המקלט די מפורסם. שים לב לתיירים, אבי. טוריסטים, מה יעשו? מה יעשו? לא מבינים, לא עברית, לא זה, איפה ילכו? הנה העולם. עובדיה, אל תפחיד את התיירים, בן אדם. אביב, מי ישמור על הפירות והריקות שהם רצים למרחב המוגן? לא, יש להם עוד עובדים פה, זה בסדר, יהיה בסדר. יותר חשוב לשמור על חיי האדם מאשר לשמור על הירקות והפירות. זה נכון. כן, מה? שנה שעברה היה סגור, כן. פיקוד העורף הבטיח. יפתח, נתקנו הליקויים, הכל, לא יהיה אותו סנריו. באמת עכשיו אני רוצה שיבוא לי פה טיל. דקה. אני רוצה שיבוא טיל שיפתח את המקלט, הנה העולם שיפתח את המקלט. באמת, תסתכל בחייך. זה צחוק, אחי. איפה פיקוד העורף? כבר ב-2101 אנחנו כבר... 2101. הנה, צריכים להגיע למצב כזה. מדינה מתקדמת. מדינה מתוקנת. ממתי המקלט הזה סגור? לא חשוב סגור, פתוח. בזמן שצריך להיות פתוח, צריך לפתוח אותו. כן. ואיפה נלך עכשיו? הנה עכשיו הזעקה, איפה אני אלך? מתי האזעקה מתחילה? רפי בדיוק כאן... אנחנו שומעים. איפה אני אלך? על הראש. יש עוד מקלט, המקלט השני. יש עוד מקלט? רוצו. יש לו מקלט השני. אוקיי, אנחנו ממשיכים במסע שלנו, רפי, בעקבות עובדיה ואלי. כמו שאתה רואה, האנשים כאן בשוק הכרמל אדישים לחלוטין, חוץ מהשניים האלה. אז אנחנו ממשיכים. מה יעשה הזקן הזה? כחול. תוציא את השוקולד לפה. בבקשה, אחי. הנה העולם. מנעול לי. משנת 48. משנת 48 המנעול הנה העולם. תגיד לי, אבל אתם נראים לי קצת משועשעים, לא לוקחים את זה יותר מדי ברצינות, זה משחק. אנחנו יודעים שלא, אם יפול טיל גמר אותנו, אנחנו יודעים שלא יעזור לנו כלום. זה ככה יהיה וככה יישאר עד אחרי מלחמה. שם את המנעול לשנת 48, עוד המנעול סגור, הנה העולם, לא פתחו אותו בכלל. רק מה יש בפנים? עכברושים יש בפנים מן העולם, וכדאי לי לחיות איתם מאשר עם הטילים. טוב, לפחות לעכברושים יהיה שלום. כן, עכברושים יש שקט, יש להם מקלט, אנחנו אין לנו, הנה העולם. העכברים יותר טובים מאיתנו, תאמין לי, העכברים. תגידו, אבל ראש העיר היה כאן אחרי שנה שעברה, הבטיח שיפתחו. ראש העיר כל יום יושב פה במסעדה, הנה העולם, בן בית פה. היד שלך שיראה המקלט. כן, בבית של הראש. כן, בבית של ראש העיר יש מקלט כזה. מה את אומרת, גברתי, על המצב הזה? יש אזעקה באוויר, אומרים לתושבים, תיכנסו ל10 דקות למקלט. איפה ניכנס? איפה? כוס אימא של ראש העיר? איפה ניכנס? טוב, אוקיי. קשה להתווכח עם הטיעונים האלה. מצחיק, המצב מדאיג, אחי. אין לצחוק בזה. טוב, עכשיו זה ככה. ואם זה באמת, מה נעשה? מה נעשה באמת? אולי שיבטיחו עכשיו, באמת הפעם, שיבטיחו שיטפלו בנושא הזה. זה לא מצחיק, אם זה לא היה מצחיק זה היה עצוב. אבל שיטפלו בבקשה בנושא הזה. חיינו אינם הפקר. אנחנו גם אנשים, היינו מילואים. כן, עושה רושם, תודה רבה חברים, עושה רושם שהאזעקה מאחורינו, האנשים יכולים לחזור לבסטות שלהם, לאכול קצת דובדבנים, למכור, לקנות. תגיד להם למה הם לא רואים את חצי הכוס המלאה? אמרו אזעקה, הייתה אזעקה. גם זה לא דבר מובן מאליו במציאות היומיומית שלנו כאן. עובדיה, רפי שואל מהאולפן, הייתה אזעקה, תסתכלו על חצי הכוס המלאה. הייתה אזעקה, נשמה. נו, איפה נתחבא? אבל הכל נגמר, הכל מאחורינו. זהו. וזה נגמר כאילו? מה יהיה אם יהיה באמת?
מה יהיה אם יהיה טילים באמת? היום אנחנו צוחקים בגלל שאין שום דבר. מה יהיה אם יהיה באמת טילים? נגד טילים! טוב, חברים, הנקודה פחות או יותר ברורה כאן, רפי. אנחנו מקווים, מחכים לתרגיל בשנה הבאה. בינתיים נראה לי שנסראללה יכול להיות מאושר. טוב, תן להם משפט סיכום לפני שניפרד. משפט סיכום שלך, עובדיה. הסיכום שלי? כן. שידאגו למקלטים כמו שצריך, אחי, ולא לזלזל באנשים. הם מזלזלים באנשים, זה נקודה. ומה עם הדובדבנים? דובדבנים, זה מה שיש עכשיו למכור דובדבנים, אחי. נחזור לדובדבן, נחזור לתפוחים, אחי, בראשית, בלעים את השמיים ואת הארץ, ואת החשיש שנענה העולם. אוקיי, תודה רבה לך, רפי.